שלום אחותי היקרה, מה שלומך? תדעי שאם קיבלת את הדיסק הזה ואת שומעת אותו, כנראה שיש לך זכות, ולא במקרה. כי הדברים שתשמעי עכשיו הם כל כך חשובים ויכולים להפוך את כל חייך לטובה אמיתית. על מה אני מדברת? על החן והיופי שכל בחורה רוצה. רוצה ומשתדלת להשיג, גם אם זה כרוך, בסבל, בהוצאות כספיות, קניות, בדיאטות, מכוני יופי, קוסמטיקה, בגדים ומה לא. כמה השתדלות מוכנה לעשות בשביל להיות קצת יותר יפה, בשביל לראות קצת יותר טוב, קצת יותר חן, קצת יותר יופי. מוכנה לעשות הרבה דברים. הכל בשביל להיות יפה. זכותה. אך השאלה, אם לא עוברים על החוקים. לנסוע ברכב יפה מותר. לעקוף מותר. לצפצף גם מותר. אבל הכל במסגרת החוקים. תעקוף מצד שמאל, תצפצף כשצריך. מותר לפי חוקי התנועה במקרה הזה. גם ליופי יש חוקים. לא חקקה אותם מדינת ישראל, אלא אלוקי ישראל, הקדוש ברוך הוא. את רוצה להיות יפה? שואל הקדוש ברוך הוא. מצוין. אני נתתי לך את התכונה הזאת. אל תפגעי איתה באחרים ובך בעצמך. אם את משתמשת ביופי שלך, אחותי היקרה, למשוך ולגרות את היצרים של הסובבים אותך, של אנשים שמסתכלים בך, את עוברת על החוקים. החוקים מוגדרים בפסוק אחד בספר התורה שלנו. קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו עם ישראל להיות קדושים. למה? הוא אבא שלנו. אבא שלנו נקרא הקדוש ברוך הוא. הוא קדוש. הקדוש ברוך הוא מבקש, כמו שאני קדוש, כך אתם הבנים שלי, הבנות שלי, צריכים להיות קדושים. מה זה קדוש? מה זה אדם קדוש? קדוש זה אדם שמתרחק מכל דבר של פריצות. קדושה ופריצות לעולם לא הולכים ביחד. תראה, אנשים, כל הצדיקים, שומרים על העיניים, נזהרים, לא להתקרב לנשים, לא לראות פריצות. נשים שהם צנות, זה קדושה, זה קדוש. קדושה ופריצות אף פעם לא יכולים ללכת ביחד. מאז ובעולם, זו הייתה המעלה של עם ישראל. הצניעות והטוהר. בזה הצטיינו תמיד. אנחנו עם ישראל, עם הקודש. יש סיפורים מדהימים איך בנות ישראל מסרו נפש בשביל לשמור על הצניעות שלהם. זה כך שקשה להאמין מה קורה הדור הזה, מה קורה איתנו. זה סיפור מזעזע על בחורה שחיה במרוקו, בחורה בשם סוליקה. בחורה הזאת היא בגיל 14-15, משהו כזה. איזה גוי ראה אותה והייתה יפת תואר ויפת מהרי, הוא התאהב בה, הוא רצה אותה. אמר לה, תתחתני איתי. היה בן של אדם מאוד חשוב, פחה, לא יודעת. אדם מאוד חשוב. אמר לה, תתחתני איתי. אם את תתחתני איתי, אני אומר לך, אני אתן לך הון ביקר ותפארת ועושר גדול. את היא האישה הכי מאושרת. אבל כשהתחתן איתי, את כמובן צריכה להתאסלם. סוליקה הזאת הסתכלה על אותו גוי, על אותו ערבי מוסלמי. אמר לו, חס ושלום, את רוצה שאני אתחתן איתך? יהודיה נולדתי ויהודיה אמות. אני לא מתכוונת להמיר את הדת שלי בשום הון שבעולם, לא בעד כסף ולא בעד יקר ותפארת שאתה מציע לי. טוב, המוסלמי הזה, אחרי שניסה לחזר אחרי עבירה שהוא לא מצליח, והוא מאוד מאוד חשק בה, הוא פנה לאבא שלו. אבא שלו נקט בגישה קצת יותר תקיפה. הוא ניגש לסוליקה ואמר לה, תשמעי, אני בעל מעמד ובעל אפשרות לגרום להוציא אותך להורג אם את לא תשמעי לבן שלי. או שתהי האישה של הבן שלי, או שאת תוצאי להורג במוות משונה ומזעזע. מה את בוחרת? סוליקה ממש לא התבלבלה. בחורה בסך הכל בת 14-14.5. לא התבלבלה. היא אמרה, בבקשה, למות. אני נולדת יהודיה ואמות יהודיה. אם אתם חושבים, אם אתם רוצים, אני אמות. אז מה? להתחתן עם מוסלמי, היה לא תהיה. לא מוכנה בשום פנים ואופן. טוב, המוסלמי הזה כמובן, הוא לא רק איים, הוא גם קיים את מה שהוא אמר. הוא אמר לה, תדעי לך, את תמותי במיטה כזאת משונה וקשה. היה לה שיער ארוך לסוליקה, הייתה יפה.
אמר לה, השיער שלך, אנחנו ניקח אותו, אנחנו נקשור אותו לזנף של סוס, הסוס הזה ידהר בחובות העיר, עד שתצא הנשמה שלך, ככה הוא יטלטל אותך, הגוף שלך יקבל מכות וחבטות בארץ, עד שתצא נשמתך. את רוצה להתחרט? סוליקה לא התרגשה, לא נפחדה, לא נחרדה לשם הדברים, אמרה לו, אני לא חוזרת בי. למות, למות, אבל אני אמות יהודיה קדושה. טוב, אמרו לה, הם היו נוהגים, אמרו לה, תראי, אנחנו נוהגים, מי שמוצא להורג, אנחנו נותנים לו בקשה אחת לפני המוות. יש לך איזה בקשה? אתה רוצה לבקש משהו? אמרה, כן, אני רוצה שתביאו לי סיכות. סיכות מחתים. הם אמרו, בטח השתבשה דעתה. עכשיו בן אדם הולך למות, מבקש סיכות? ציפו, אולי תבקש, תדאגו לאמא שלי, תעשו. סיכות מחתים? ביקשה, נעשה. לא הבינו למה. הביאו לבחורה הזאת, אחיות יקרות, הביאו לה סיכות. הבחורה הזאת לקחה את הסיכות האלה. ואמרה, אני עכשיו, כשהסוס ידהר, ואני אהיה קשורה אליו, הסמלה שלי תתנופנף ברוח, מעצם הדהירה. וכאשר הסמלה שלי תתנופף והסוס ידהר, אז היא תעלה ותתרומם, וכך הרגליים שלי חס ושלום יתגלו, אנשים יראו אותי. אוי ואבוי, פריצות, זה לא צנוע. אמרה סוליקה, אני אדאג שהסמלה הזאת תהיה מוצמדת לרגליים שלי. מה עשתה? לקחה את הסיכות, חיות יקרות, לעיני כל, לקחה סיכה סיכה, דחפה את חוד הסיכה בצד אחד של הסמלה, בצד השני, בבשר שלה. וככה סיכה ועוד סיכה, ויזב הדם, יורד לדם. למה? שהסמלה שלה חלילה לא תתנפנה ויראו לה את הרגליים. מה את חושבת זה עכשיו מה שמטריד אותך? את הולכת למות. מי מסתכל עכשיו אליו אחרי את הולכת למות? איך את תראי כשהסוס ידהר? כולך תהיה פצועה וחבולה. עוד מישהו יסתכל בך? אבל את סוליקה זה הטריד. זו הייתה המחשבה הקדושה שלה. לפני שהיא הולכת להוציא את הנשמה שלה, איך אני אצא מהעולם הזה שיתגלה בשרי? הייתה מוכנה עוד לצער, עוד להצטער, ומחת אחרי מחת, סיכה אחרי סיכה, היא דוחפת בבשרה, וזב אדם. עצי לכך שכל הסובבים הזדעזעו. והנה באמת, אחרי שהיא סיימה והסמלה הייתה אדוקה לבשרה, טוב טוב, קשרו את שערותה לזנב הסוס, וציוו על הפרש להתחיל לדהור. פרש דוהר, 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 וסוליקה נחבטת מצד לצד. השם ישמור, פתאום ככה אחרי כמה דקות שהוא דוהר, היא צועקת לו, פרש, פרש, תעצור, תעצור. הפרש הזדעזע, עצר, אמר מי יודע, אולי לא יכולה לסבול כבר יותר את האיסורים האלו, אולי חוזרת בה. מיד עצר את הסוס, ואז היא פונה אל הפרש, אומרת לו, תשמע, תביא לי עוד סיכות, יצאו סיכות. אתם שמעות אחרת הרקרת? סוליקה הזאת היום, הקבר שלה נמצא במרוקו. עד היום ידוע שמי שפוקד את הקבר שלה נושה בישועות גדולות מאוד. איזה בחורה, איזה מסירות נפש, איזה מחשבה. ככה יצאה נשמתה בקדושה וטהרה, שלא יתגלו רגליה. השם מאחם היום בנות, מה, בלי, בלי, בלי סוס, בלי פרש, בלי סיכות. לא, ישר עם חצאיות קצרות, עם מכנסיים קצרות, מה קורה פה? מה קרה לנו? אנחנו עם ישראל, עם הקודש, עם שתמיד הצניעות אצלו הייתה הדגל, בזה התגענו, זה התכונה שלנו, עם קודש, עם הקודש, מה זה קודש אם לא זה? הבנות בשואה, מספרים על בנות בשואה בגטו, שלא היה להם מה לאכול, הפנים שלהם היו כחושות, הבטן שלהם הייתה תפוחה, מרוב שהם היו רעבות. לא נתנו להם, לא היה להם על מה לישון, היו נותנים להם מזרונים דקים, בקור, כל כך קשה. ובכל אופן, יש עד היום צילומים של בנות שהיו לוקחות, גוזרות את המזרונים ומכינות מהם גרביים. כי הבגדים שהנאצים ממך שאימם נתנו להם היו קצרים לפעמים ולא לא צנועים. הבנות של הגטו ויתרו על נוחות של שינה, איזה נוחות, ויתרו על המזרונים שלהם בשביל לתפור לעצמם גרביים, לחסות את הרגליים שלהם. הם בצל מוות וזו המחשבה שלהם, להישאר בצניעות. כמה זה מחייב אותנו?
כמה האימהות, הבנות האלו, שהיו לא מזמן, כמה הן מחייבות אותנו? מה אנחנו נגיד לפניהן? היום לצערנו הרב, שלא נדע, מי שמתבונן על זה בהיגיון לא מבין. מאוד הולכות לחוף מעורב, נשים וגברים. איך את נראית? איך את מתלבשת? מה זה, זה נורמלי ככה ללכת? כל כך רגילים, לא מרגישים שמשהו לא בסדר. תגידי את האמת, היית מוכנה ככה לעלות לשכן, לדפוק בדלת, להגיד לו, תשמע, אמא ביקשה ועד? אם ככה, עם הבגד ים הזה? לא, כל אחד מעלה חיוך, מה פתאום? זה לא יפה. אז מה ההבדל בין הבניין שאת דופקת לשכן בדלת לבין חוף הים? מה ההבדל? אז מה התשובה שבדרך כלל עונים? שם כולם ככה. זה ים, כולם ככה. אז מה, כולם ככה? זה משנה את המציאות? אז מה, אם כולם ככה זה בסדר? מה, אם אדם יעלה על הדת, אם אדם ייכנס לבית משוגעים, אז הוא ירד, כולם קופצים ורוקדים על רגל אחת ומסתובבים, אז הוא יגיד, כולם ככה, אני גם חייב להיות, ללכת עם הזרם. זה נורמלי לעשות כזה דבר? זה לא נורמלי. זה לא רק בחוף הים. לצערנו הרב, היום גם ברחוב עצמו, מה קורה פה? אתה מסתכל, לפעמים אתה אומר, מה? אנשים כנראה לא שמים לב מה הם עושים. החולצות והבגדים אני לא אשכח, פעם אחת סיפר הרב מוצפי דבר מזעזע. הוא אומר שיום אחד הוא נסע עם נהג מונית, וככה במהלך הדרך הוא שם לב שהנהג מונית הוא ערבי, והם נוסעים בירושלים, ברחובות ירושלים, ואז היה איזה רמזור אדום, הנהג מונית עוצר ואומר לרב מוצפי, הוא מצביע על בנות שהלכו עם חולצות בטן, שכל הבטן שלהם חשופה, הוא מצביע עליהם ואומר לרב מוצפי, אתה יודע למה יש אצלכם פיגועים? אתה יודע? הרב כמובן לא ענה, לקבל תוכחה מגוי. הגוי אומר לו, למה יש לנו פיגועים? איזה בושה. הרב שתק. אז אותו ערבי הצביע על הבנות האלו ואמר לו, אתה רואה? זה בגלל הבנות שלכם. דרך הבנות שלכם הולכים. בגלל זה אלוקים שלכם מעניש אתכם. תראו מה הגוי מבין, מה שהיום בנות יהודיות מתוקות, שאין להם כוונות רעות, הרבה פעמים עושים את זה בתמימות, לא מבינות. חיות יקרות, התורה אומרת, פסוק מזעזע, התורה אומרת, אלוקיהם של אלה שונא זימה. האלוקים שלנו, אלוקים של עם ישראל, יש דבר שהוא שונא, תראו איזה ביטוי חריף, שונא זימה, שונא את כל הפריצות הזאת, שונא שבחורים הולכים בחורות, את כל התערובות האלו, שונא, זה ההפך מהתכונה שהקדוש ברוך הוא משריש בנו. אתה רואה אנשים הולכים בלי חשבון, היא נכנסת לתוך אופנות, מי מעצב את האופנות האלו? חשב פעם, יושבים גברים עם המוחות הכי מעוותים, יושבים שם בפריז, אני לא יודעת איפה, בחוץ לארץ, ואת כל היצרים שלהם, את כל הזוהמה שיש להם בראש, מכניסים בתוך הבגד הזה, רוב המעצבים הם גברים, והיא נכנסת לתוך האופנה הזאת, מה זה משדר בחוץ? מה, איך אנשים מסתכלים עליה? מה הם חושבים עכשיו שהיא בחורה חכמה, שהיא מוכשרת? מה זה גורם לגבר שרואה בחורה שהולכת ככה? מה, זה מה שבאמת ככה האישה רוצה שלום להיחשב כזאת זולה? זה מה שהיא רוצה לגרות, לפעמים מסתכל, ומי מסתכל עליה? לפעמים גברים נשואים, לפעמים ילדים קטנים, מה? איך זה נראה? הלא, את מאמינה באלוקים, אחותי היקרה, כל יהודי יודע, יש בורא לעולם. איך את חושבת שאת נראית בעיניו? איך בחורה שהולכת ככה חושבת? תסתכל רגע לשמיים, הוא מסתכל עלייך. איך את נראית בעיניו? מי שהייתה מסוגלת ככה ללכת ליד הבבא סאלי הקדוש? מי שהייתה מסוגלת ללכת בפריצות ליד הרב כדורי זצל? אז איך ליד הקדוש ברוך הולכים ככה? איך? ואז מתחילה רשימת התירוצים. שמי חם לי. חם? איזה גאוויר, חם. איזה תירוץ. חם לך. קשה ללבוש ארוך, קשה ללבוש זה, חם. אז איך הולכים בנות עם ג'ינסים צמודים שחונקים את כל הבשר? אני לא יודעת, אם כל כך חם אתם חפשים משהו יותר אוורירי, זה לא נשמע הגיוני, הלו זה שקר, לא איכותי בכלל. וחוץ מזה, אם כל כך חם, גם לגברים חם, הגברים הולכים באותה רחוב שאת הולכת, ובדרך כלל גברים לא מתלבשים ככה, לא ראיתי בדרך כלל, לא מצוי גברים עם חולצות בטן, עם מכנסיים קצרים, הם הולכים יותר ארוך, מה להם לא חם? אלא מה, מה זה משדר? אז יש תירוץ אחר, תראי, אולי אני אעשי ככה חתן, ככה אני אמצא חן, איך יראו את היופי שלי? אך, אחותי היקרה, אוי ואבוי, אם ככה חתן בוחר קלה. אוי ואבוי. כנראה שקשר כזה לא יחזיק מעמד. לא סתם היום יש כל כך הרבה גירושים,
כי כל ההתחלה של הקשר הזה לא הייתה בקדושה. איך היא הייתה, הוא ראה אותו, היא ראתה אותה, אהבה ממבט ראשון וגירושים ממבט שני. תחשבי על זה, נשמה. אם היצרים שלו דחפו אותו אלייך, הם גם יכולים לדחוף אותו ממך לאחרות. אם זה מה שדיבר אצלך, בוא, כל החיצוניות, גם חיצוניות לא תמיד נשארת. כמה זמן אפשר לשחק על הדבר הזה, על היצרים האלו? זה מה שגרם לו להיות איתי, היצרים? זה גם חס ושלום מה שיכול להרחיק אותו. את האמת, מה בסך הכל בחורה רוצה? בחורה? את האמת, מה היא רוצה? היא רוצה מישהו שיאהב אותה, שיהיה שלה, שיקח אותה ברצינות. רוב בנות ישראל, הכוונה שלהם לא רעה. אני יודעת, אני מדברת איתן, אני מדברת איתם, אני מגלה איזה תואר יש בתוכן. כמה שהיא נראית ככה ואיזה נשמה תאורה. מה היא רוצה? היא רוצה חבר, היא רוצה מישהו שיתמוך בה, שיאהב אותה, שיפנק אותה, שיבין אותה, שבאמת ייקח אותה ברצינות. אך נשמה, בואי נדבר את האמת. בחור רוצה קצת יותר מזה. העבירה גורמת עבירה. הוא לא מחפש רק את לשבת פה, לשבת שם, בתשומת לב. הוא מחפש, בחור יותר יצרי. יש לנו מושג, איזו עבירה נוראה זו. להיות עם בחור, לישון איתו, לחיות איתו, ללא נישואים וללא טהרה. יש לנו בכלל מושג, על מה אנחנו מדברים? דבר שהיום, לצערנו, נהיה דבר של מה בכך? ליברלי. אוי ואבוי, איזה עבירה חמורה זאת, ויש בנות, היא חיה איתו, והיא מזכירה איתו דירה, וזה נראה לה כזה טוב ונחמד, ואנחנו שוחרים יחד, איפה היא אומרת את זה בראש חוצות, זה לא משהו שצריך להתבייש בו. אחותי יקרה, העבירה הזאת, התורה אומרת עליה משהו מזעזע. היא אומרת, יהרג ובל יעבור. כל המצוות בתורה, אם יכריחו מעכשיו ישימו לך כדור בראש, יגידו לך, תחלל שבת. תאכל ביום כיפור, תעשה משהו כזה, תחלל, או אם לא תעשה את זה, אנחנו נראה בך בראש. מה אומרת התורה? ההלכה אומרת, תחלל את השבת, תאכל, תעשה את העבירות האלו, העיקר תציל את החיים שלך. אבל יש שלוש עבירות שעליהן אומרת התורה, גם אם ישים לך כדור בראש, ויגידו לך, או נראה בך, או תעשה את העבירה, אתה צריך להגיד, תראו בי, אני, לפי ההלכה אני צריך למות. אחד מהם זה העבירה הזאת. בחורה שישנה עם גבר, השם לכם ישנה עם בחור, זה על זה נאמר, יהרג, עדיף למות, ולא יעבור, ולא לעבור. תראה איזה חמור זה, יותר משבת, איזה חומרה נתנה לזה, התורה הקדושה. אז איך את בחורה עושה את זה ככה? מה היא תגיד? אחרי 20 שנה שהנשמה יוצאת מהגוף, היא הולכת לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, לפני הסבתות שלה, לפני האימהות הקדושות. תגיד, למה עשיתי את זה? כי כולם עשו. איזה תשובה ניתן? סתם ככה שתדעי נשמה תאורה. קשר כזה שבחורה קושרת עם בחור, הוא לא מצד הקדושה, הוא מצד התומעה. יש פה קשר, זה מעין כישוף. היא נקשרת אליו, לא בגלל שהוא באמת חכם וטוב לה, והיא נקשרת אליו רק בגלל זה שהיא הייתה איתו. היא לא מבינה, השכל אומר לה, הוא לא מתאים לי, הוא לא מתנהג אליי יפה, הוא לא מכבד אותי, הוא לא מתאים לי. אני לא יכולה בלעדיו. את יודעת למה נשמה? כי ככה, בגלל שהיא איתו ביחד, במצב הזה שאסור להיות בו, כמו אישה נשואה, אבל היא לא נשואה לו, בגלל זה נקשרת אליו לא בקשר טהור, וקשה לאחרי זה להתנתק ממנו. תומעה זה ההפך מקידושין. מה עושה בחור מתחת לחופה? מה אומר לבחורה? הרי את מקודשת, היא מקדש אותה. אז עכשיו היא אשתו, הם עושים הכל בקדושה, בטהרה, אבל זה הפך הקדושה, זה בלי קדושה. שלא לדבר על זה, שאת כל העבירה הזאת יש בה עוד עבירה. יש בזה עוון נידה. כן, איש ואישה שמתחתנים, אז האישה הולכת, עובלת במקווה טהרה, היא נתארת לבעלה, אם היא לא טובלת במקווה טהרה, היא אוחזת בתומעה קשה מאוד שנקרא תומעת נידה, שממנה היא לא נתארת בלי מקווה, ורווקה לא יכולה לטבול במקווה. יוצא מזה שאחת כזאת שחיה עם בחור, נכשלת בשתי עבירות, גם בעבירה עצמה וגם בעוון נידה. אתם יודעים איזה תומעה זאת? אתם יודעים, אם היה לנו עיניים לראות את התומעה שיש אחרי העבירה כזאת, היינו בורחים מעצמנו.
תראי, אנשים נכנסים לבית גבעות, וואי, יוצאת מבית גבעות, איך היא נלחצת, ישר נוטלת ידיים, ככה, מהר, מהר, לברוח מהתומה של בית הגבעות. נכון, צריך לטלי ידיים. אבל את יודעת, נשמה, שאם היית רואה כמה תומה יש באווירה הזאת, תכפילי את התומה של בית הגבעות, פי מיליון, מיליון, מיליון ועוד, ועוד לא התחלתי. וכל זה מפעם אחת. אנשים לא מבינים, לא מבינים, היא קוראת לזה, אנחנו חברים, אנחנו מסכים ביחד דירה, אנחנו סטודנטים, איזה מתירוצים אלו? זה לא משנה את העובדה שנעשה פה דבר חמור, לפי החוקים של האלוקים, זה שמחיה אותך, זה שמנשים אותך, זה שדואג לך, הוא קבע אותם, הוא חוקק אותם בעולם, אי אפשר אתם לבוא, יחליט, אני מחליט מנוח, מתוק, יש חוקים. וכדאי לדעת, אם העבירות לא יוצאת ברכה. זה חוק. אדם לא יכול לעשות נגד חוקים של הקדוש ברוך הוא ולהגיד לו, תן ברכה. העולם, שיהיה לי גם טוב מזה. בחור כזה, אם איתו בקשר, והיה לה סיכוי להתחתן איתו, הסיכוי הזה הולך וקטן. למה שבחור כזה שחי עם בחורה, למה שהוא רוצה להתחתן איתו? יש לו הכל, משיג הכל, איתו, היא חיה איתו, למה שהוא ייכנס למחויבות? מה, בשביל מה? היא מסכנה, סוחבת את החיים שלה, כמה בנות לפעמים בזבזות השנים הכי יפות שלהם, הכי טובות שלהם. היא מחכה לו, בוא נתחתן, היא מצפה, אין אישה, כל אישה רוצה להקים בית. רוצה את הפינה שלה, רוצה את הגבר שנאמן לה, שיהיה שאלה. אבל למה שהוא יתחתן? אם היא ככה חי איתו, למה שהוא יתחתן איתה? למה שזה בכלל יענן אותו? כל דבר הזה שבמשך הזמן היא גם נמאסת עליו. נמאס לו ממנו. מה, כמה אפשר? דבר הכי טוב, כמה שתקבל את זה, אתה מקבל את זה בלי הגבלה, זה נמאס. קחי שוקולד, מתוק. אבל תאכלי הרבה ממנו, כל היום שוקולד, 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 שוקולד. בסוף תראי שוקולד, תרצי, יעלו לך בחילות. לא תוכלי לראות אותו. גם היא נמאסת עליו, פתאום הוא הולך לפעמים החברה הכי טובה שלה. השם ישמור. זה גם גורם לו לזלזל בה. אחותי היקרה, הבחורה שלא מכבדת את עצמה, לא יכבדו אותה. מי שסיפרה לי שהיה לה קשר, הבחור רציני, היא אומרת, אם נתתי את הנשמה שלי, ועוד כמה דברים נתנה. והיא מספרת שהיום איך הוא מדבר אליה, באיזה זלזוי, איזה בשורה, לא יומן, שמעתי את זה, הצטמררתי. אבל אמרתי לה, את האמת, את השמה. את השמה. את לא חיבדת את עצמך. מאחרת עצמך בזול. התמסרת אליו בכל הצורה שאפשר. אז למה שהוא יכבד אותך? למה שהוא יכבד אותך? ולעבדיל מי שאמרה לי, תראי מה זה, התחזקתי קצת, לבשתי חצאית, אני הולכת עם חברה שלי ביחד, היא עדיין עם בגדים לא צנועים, ואני הולכת עם חצאית, תראי איך מדברים איתה, ואיך מדברים איתי, מדברים איתי כמו מלכה. סך הכל שמתי חצאית, וכבר, איזה תדמית, איזה סליחה, בקשה, פתאום נותנים לי כבוד. תראו מה חצאית, טיפה צניעות, מה עשתה? אז כל שכן, העבירה הזאת, יש בחורה הולכת, עושה את העבירות האלו, וחיה, איפה יהיה ברכה מכזה דבר? ואין לזה שום ברכה. האסון הכי נורא, שהיא יוצא מכל העבירות האלו, החיות יקרות. איי, בזכות, בעקבות הפתיחות הזאת, והפריצות הזאת, והאסון ההפלות. בנות נכנסות להיריון לא מתוכנן, ומוצאות פתרון מזעזע, שנקרא הפלה. נכנס להיריון, לא תכננתי, לא מתאים לי עכשיו, אני צעירה, עוד צעיר, אין לנו כסף, אין לנו זה, לא לפעמים זה בחור שבכלל לא מתכננת איתו עתיד. אוי ואבוי, ואז היא מתעברת. איי, אחותי אהובתי, תדעי לך שהפלה היא רצח לכל דבר. תראו מה זה עבירה גורת עבירה. הפלה זה רצח. בחורה שמפילה, היא רוצחת. זאת אומרת, שומעת אנשים, תראי, אני לא גנבת, אני לא רוצחת. מי שמפילה, היא רוצחת, ולא רק שהיא רוצחת, היא רוצחת את התינוק שלה. הוא בר במאימא, הוא בר מסכן, לא חטא, לא חף מפשע, לא עשה לאף אחד שום דבר. היא שואלה לעשות את החיים, אין, אתה לא תחי. הקדוש ברוך הוא אומר, יש לו חיים, אני החלטתי שהוא יבוא לעולם. נכון, לא לפי התכנון שלך, החלטתי שהוא יבוא לעולם. ואת אומרת שהוא לא יבוא לעולם. מי, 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 מי בכלל שם את אותה אחת להחליט מי יחיה ומי לא יחיה? שלא נדע. על הרבה עבירות שאדם עושה, אפשר לעשות תשובה בקלות יחסית. חילל שבת, שומר שבת, גנב, מחזיר את הגניבה. אבל מי שרצח, אישה שעושה הפלה, רצחה את העובר הזה. מה, היא יכולה להחזיר את הנשמה שלו? ודרך אגב, היא לא רצחה רק אותו. כל מי שהיה צריך לצאת ממנו. העובר הזה, זה יכל לגדול להיות בן אדם, להביא ילדים לעולם. גם אותם היא רצחה. לא פשוט, כמובן שבסופו של דבר גם על זה אפשר, אבל קשה לעשות תשובה. ומי צריך את כל הבלגן הזה? מי צריך את כל הסיכון הזה? אתם יודעים מה אומר הזוהר הקדוש?
הזוהר הקדוש אומר שהנשמה של אותו עובר היא עולה לשמיים אחרי שהפילו אותה, אחרי שרצחו אותה, היא עולה לשמיים והיא אומרת, כמו שהאימא הזאת רצחה אותי, תיקחו גם לה את החיים. מקטרגת, יושבת כל החיים, מקטרגת, איזה סכנה, האישה הזאת חיה בסכנה, רגע, רגע, יש נשמה שמקפידה עליה, יש אנשים סיפרו, הם חלמו, עוברים שרוצים לחנוק אותם, כל מיני מצבים מפחידים, אנחנו לא צריכים את החלומות כראיה, הספרים הקדושים אומרים את זה. שלא לדבר שמאה אלף נשים בשנה מתות על שולחן ההפלות, אתם יודעות את זה? בעולם, 100,000 נשים כל שנה מתות על שולחן הפלות. הפלות זה לא משחק ילדים, עכשיו חיסון. זה ממש פעילות ממש רפואית לא פשוטה. והכי גרוע, שהרבה נשים שמפעילות אחרי זה לא יכולות להביא ילדים. אישה כזאת, היא מסתכנת, היא עושה הפלה, אחרי זה היא רוצה, יש יותר תענוג מאשר להיות אימא. יש אישה שלא רוצה להיות אימא, לגדל ילד, להחזיק תינוק ביד. כמה בנות עשו הפלות, הן לא יכולות להביא אחרי זה ילדים. איזה צו זה? דרך אגב, אישה שהולכת לעשות הפלה, זה אחד מהסימנים, הסעיפים שכתובים ככה בקטן, שיהיה סיכון, שהיא תפגע באפשרות של הפוריות שלה. ככה, והיא בסוף חותמת על זה. לפעמים אנחנו לא קוראים את האותיות הקטנות, אבל כדי שתדעו שזה אחד מהסיכונים. תראו מה זה, כל זה מאיפה התחיל? כל זה התחיל מהפתיחות, כל זה בסוף בחוץ קוראים לזה זכות האישה על גופה, ליברליות, מודרני. האמת שצריך לקרוא לזה קטסטרופה. כל זה בשביל הנאה של רגע. תדעי לך אחותי אהובתי, הצניעות בלבוש ובמעשה שומרת עלייך. זה לטובתך, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. גם בעולם הזה היא שומרת על הערך שלך. את לא הופכת להיות לדבר זול. את שומרת על הכבוד שלך. זה לא עניין עכשיו של דת, זה עניין של כבוד עצמי. כבוד עצמי. תכבדי את עצמך. מי שמכבד את עצמו, מכבדים אותו. ומה זה? תראי, אפילו היום מקצועות. אנשים שיש להם מקצוע מכובד, מתלבשים בצניעות. תראי, עורך הדין נכנסת לבית משפט. איך היא מתלבשת? ראית פעם עורך הדין נכנסת עם גופייה ועם מכנס קצר? לא מצוי דבר כזה. נכנסת עם חליפה מחויטת, ארוכה, מסודרת. למה? היא רוצה שיכבדו אותה, היא רוצה שאת הקייס שלה יהיה רציני, שהשופט יחס אליה ברצינות. היא לא נכנסת ככה בצורה זולה. אתה מבין מכאן שהבגד, הבגד גורם לאדם כבוד. מתייחסים אליך אחרת, מדברים אליך אחרת. המחשבה, הגישה אליך היא שונה לגמרי. וגם בעולם הבא. בחורה כזאת היא פשוט שמרוויחה גם לעולם הבא, שומרת עלייך הצניעות הזאת לעולם הבא. אתם יודעים מה אומר? רבנו יונה, אחד מהקדושים של עם ישראל, שמי שהולכת לא בצניעות, כל בחור שיסתכל בה, יסתכל בה כמובן וחשב עליה מחשבות לא טובים, שלא נדע, הוא יורד לגיהנום והיא יורדת איתו. כל אחד שהיא מכשילה, היא בגדר מחטיאת הרבים. היא לא רק חוטאת לבד. האדם אוכל, אוכל, לא קשיר בבית שלו. בסדר, הוא חוטא, חוטא עם עצמו. פה זאת היא יוצאת לבחוץ, היא מחטיאה את כל אלו שמסתכלים עליה. כל מי שמסתכל בה ומהרהר בה וחושב עליה מחשבות לא טובות, היא לפעמים מבסוטית, הנה, הסתכלו עליי, צומי, יש לה קצת צומי, הצומי הזה, לצומי הזה משלמים ביוקר. מה נשאר מזה? נשאר מזה, תראה כמה עבירות. כל אחד שיסתכל בה, שלא נדע, הוא יושב בגיהנום, יושבת איתו. מי יודע, בחורה יוצאת לרחוב, כמה בחורים, כמה גברים חזרה הביתה, כמה גברים החטיא היום? 50, 60, 70, שם ישמור, כמה גברים נפלו בפח. איזה עבירות, איזה צורות של העבירות. לא שווה. אז מה? אז איך בא היצר ואומר לנו? תשמעי, תעזבי אותך, תני לחיות, תני ליהנות בעולם הזה. למרות שאגב, הכל נגמר. כמה זמן בחורה יכולה להיות בת 16, בת 17, בת... מתבגרים ודי, מחליפים תפקיד. כמה זמן אפשר ליהנות מהקשקוש הזה? אבל בוא נגיד שכן. נו, תני ליהנות, את יודעת, זה כיף, זה חיים פעם אחת. את האמת, נשמה שלי, את יודעת שיש עולם הבא. כולם יודעים שיש עולם הבא. כולם בתוך תוכם יודעים שיש עולם הבא, והעולם הזה זה לא הפקר. אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה, ותגיד, יהיה בסדר, כל בסדר, אני נהנה, לא חושב על זה. את רוצה שאני אוכיח לך שאת מאמינה שיש עולם הבא? למה אדם פוחד לעמוד ליד מת? את מוכנה לעמוד ליד מת ככה, עד והוא בשקט, שתיים בלילה, איש אומר לך, תשמרי עליו. פחד, פחד מוות, פשוטו כמשמעו, למה? למה
אתה פוחד לעמוד ליד מת? הוא מת, בשר, מת, מה יש לו? למה? את יודעת למה? כי את מבינה שיש פה משהו. מבינה שהמת הזה זה לא משהו שנגמר. יש פה המשכיות. למה אומרים, הולכים, שלא נדע שעושים הלוויה, מתחילים לבקש סליחה מהנפטר, סליחה, ומתנצלים, ומזכירים, מה, מה, ממי אתה מבקש סליחה? מחתיכת בשר? מה, מה כואב לך? למה הולכים, אומרים, קדיש, עולים לקבר שלו? אלא אתה מבין בתוך תוכך, תהיה אמיתי, לפחות עם עצמך, אתה מבין שיש פה משהו, יש פה המשכיות, לאן הנשמה הזאת הולכת? לאן היא הולכת? הספרים הקדושים, התורה מלמדת אותנו, יש חיים אחרי המוות, הנשמה הזאת עולה לפני בית דין של מעלה, אבל כל מה שעשתה בעולם הזה הולכת לתת דין וחשבון. כמו שלא יוותרו על אדם שעבר באור אדום, לא יוותרו על חוקים שעברת פה בעולם הזה, על ימין ועל שמאל. זה לא צחוק. אנשים הולכים, רוצים רפואה, לאן הולכים? קברות צדיקים. מה אתה הולך קברות צדיקים? רבי שמעון בר יוחאי, 2,000 שנה הקבר שלו, אנשים הולכים, מיליונים, דתיים, לא דתיים, מסורתיים, עולים לקבר שלו. למה? למה אתה הולך לקבר שלו? למה אף אחד לא עולה לקברים של איזה כדורגלן, של איזה ראש ממשלה? למה? אתה מבין שדווקא הצדיקים האלו, אפילו שהם מתים, הם יכולים להושיע. אתה מבין, אתה מרגיש את זה. הנשמה שלי, גם הנשמה שלה, גם הנשמה שלי, הנשמה של כולנו, היא עתידה לצאת מהעולם הזה ולתת דין על המעשים שלה. והכל מצולם, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר מכתבים. אז יש עולם הבא ויש גן עדן ויש את ההפך. ושם בעולם הבא הנשמה שלי לא תופס לא יופי ולא צבע ולא פסים ולא לק ולא ציפורניים ולא בנייה. לא, לא תופס, לא תופס. כבר אמר שלמה המלך, שכרחל והבל היופי, אישה יראת אדוני, היא תתהלל. מה זה, מה, מה יעזור אחרי שאדם מת? שלא נדע, יומיים אחרי זה תראה מה, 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 מה קורה עם הגופה שלו. מקבל את ריח לא טוב. מה, מה נשאר מהבן אדם? מה זה יעזור כמה קרמים היא משכה עם עצמה, וכמה פנים היא עשתה, וכמה ליפסטיקים עשמה, ודיאטות, מה זה יעזור? שמה, מה זה יעזור? יופי, לא שחק שם התפקיד. שקר לכם, זה שקר, זה זמני, זה חולף, והבל היופי. אלא מה? ממשיך לומר המלך ואומר, אישה יראת אדוני היא תתהלל. איש יש לו יראת שמיים שהוא ירא, הוא מסתכל על השמיים, יודע שהקדוש ברוך הוא עכשיו מסתכל עליי, שהוא מצפה שאני אתנהג אחרת, שהוא אוהב אותי, זה אבא שלי. הוא נתן לי חוקים לטובתי, לא לרעתי. הוא אוהב אותי, אני עם ישראל, אני עם הנבחר. אישה יראת השם היא תתהלל. ועוד הוא אומר באותו מקום, כתוב, ותשחק ללשת חיל נאמר, ותשחק ליום אחרון. למה חוכמה? לא בעולם הזה פה לצחוק. אני מחברה, אני נהנית, יש לי חבר, אני מבסוטית. כן, בוא נראה, עוד כמה זמן. החוכמה, איך אומרים, גם ברחוב יש מושג כזה, צוחק משצוחק אחרון. ותשחק ליום אחרון, נראה את זה, שכשמגיע מלאך המוות, אותה אישה ששמרה על הצניות שלה, מה כתוב עליה? ותשחק ליום אחרון, היא בכלל לא פוחד מהמוות, היא מחייכת, היא יודעת שהיא הולכת עכשיו לקראת חיים, של נצח עם ברכה ושפע. תאמין לי, נשמה, אני יודעת שאני דיברתי דברים לא פשוטים, לא באתי לייאש אותך, נהפוך הוא. תדעי לך יקרה, אם את היום תחליטי לשנות ולהשתנות, שנות את ההרגלים שלך, ולו במעט, המצב שלך משתנה לחלוטין. בחורה, למה בחורה נקראת בחורה? בחורה נקראת בחורה שיש לה אפשרות בחירה. את יכולה לבחור, הכל תלוי בך. מי שאומרים, יש לי מזל טוב, יש לי מזל לא טוב, אין שום מזל, עם ישראל מה מול המזל. את קובעת איך החיים שלך יראו. את קובעת, אם את הולכת עם בחור שעושה ממך צחוק, את הורסת, את שורפת לך את החיים. את עושה את הכל לעצמך. אם את הולכת בצורה לא צנועה, את קובעת שככה התייחסו אליך, וככה זה מה שאת משדרת. אדם קובע לעצמו, את בוח, את בחורה, את בחרת ככה, וזה מה שאת חיה. ככה את חיה, על פי הבחירה שלך. אבל תדעי לך נשמה, אם את מחליטה, אני משתנה, זה לא קל. אבל לא, מי אמר שאת משהו קל, זה דבר, אז זה דווקא נכון? לא, מה? אני צריכה לחפש את הנוחות, את הדבר האמיתי. אחד שיש אוטובוס עכשיו נוח, שצריך לנסוע לבאר שבע, והוא צריך להגיע לירושלים, אז בגלל שהאוטובוס נוח לבאר שבע, אז הוא יעלה על האוטובוס של הבאר שבע? מה זה שטויות אלו? לא, אבל שם הנוח יש קורסה ומסגן וכיף. אז מה, אני צריך לירושלים בשביל שזה נוח, אני אסע לבאר שבע? אני אלך בכיוון הלא נכון?
תחפשי נוחות נשמה, תחפשי אמת. תחפשי אמת, תסתכלי כמה דורות לפני, אם הסבתות שלנו היו רואות, מסתכלות איך אנחנו נראות בדור הזה, היו מתעלפות, לא היו מאמינות, לא יכול להיות. ואני עוד פעם אומרת, אני יודעת שהרבה פעמים בנות לא עושות את זה מכוונה רעה, אבל זה ממש, זה כבר, כולם נראים ככה, וזה, אין, תתפסי את עצמך נשמה, יש לך בחירה, תלכי בדרך האמת, תנצלי את ההזדמנות, ואתה יודעת, הקדוש ברוך אומר, אם את משתנה, אם את משנה, אם את יותר לא הולכת לחוף מעורב, אם את יותר לא הולכת עם החולצות הבטן האלו, תראו הפיגועים שהערבים עושים, איפה הם שמים את החגורות נפץ שלהם? חגורות נפץ בבטן, מידה כנגד מידה, שם ישמור, זה חדש, זה חידוש של כל ההתפוצצויות האלו עם החגורות בטן, חגורות נפץ. זה מסוכן, רוב הפיגועים אתה קוראים בקיץ. למה? כשיש פריצות אין שמירה, אין שמירה. מסוכן, הקדוש ברוך הוא אומר, כמו שהבבא סאלי לא היה יושב ליד בחור הפרוצה, הקדוש ברוך הוא אומר, גם אני לא יכול לשבת פה, לא יכול להיות פה. אם הקדוש ברוך הוא הולך, השם ישמור, כל הדברים הרעים מגיעים. מי שהולכת בצניעות, תדעו לכם, זה שמירה, זה שכפץ, זה הגנה, זה יותר טוב מכל דבר אחר. אז אם אחת מחליטה, אני משנה, אני הולכת יותר מהבגדים הצמודים האלו, עם הבולטים האלה, את משתנה, את משנה דברים, פלא גדול. הקדוש ברוך הוא שהוא רחום וחנון, הוא מוחל על הכל ומוחק את הכל, מוחק לך את הכל. איזה זכות, איזה אבא טוב יש לנו. אומר, אם את רצינית, את לא ידעת, אני יודע שאת לא ידעת, לא קיבלת מספיק כלים, הלכת לבית ספר, המורות שלך נראות ככה, החברות שלך נראות ככה, את פתחת טלוויזיה, כולם, אנשים נראים ככה, את לא יודעת. אבל עכשיו שמעת, נשמה, את יודעת את האמת. ואת חייבת להישמע לה, וזה לטובתך. ואם את תשמעי לה, אני מוחל ומוחק לך את הכל, כאילו עד היום לא היה כלום. איזו זכות. זו זכות שאפשר לנצל רק כשחיים. רק כשחיים. מי שנפטר מהעולם הזה, כבר לא יכול לנצל את הזכות הזאת. אתה לא יכול להשתנות כבר אחר כך. אני רוצה לסיים לכם בסיפור, מעשה מרגש מאוד שהיה לפני כמה שנים. אני בטוחה שכולכם תזכרו על מה אני מדברת. אבל אני אתחיל קצת לפני המעשה. ספרים על איזה אברך, אברך בחור שלומד בישיבה, בחור דתי שהיה צריך להיכנס יום אחד לאחד מהמשרדים ולהסדיר איזה עניינים, ניירת. טוב, הוא מטבעו תמיד חיפש את הפקידים ולא את הפקידות, הוא שומר על העיניים, לא רוצה להתקדש, לא רוצה להיקשל בעיניים, מסתכל על דברים לא טובים, הוא שומר על הנאמנות שלו לאשתו. איזה כיף זה, גבר שומר על הנאמנות של אשתו, לא כי הוא פוחד ממנה, כי הוא פוחד מהאלוקים שמוצא וניצב עליו. טוב, הוא נכנס לאותו משרד, אבל לא הייתה ברירה. היחידה שטיפלה בניירת שלו, זו הייתה בחורה סביבות גיל ה-30 בחייה, והיא ישבה לא בצניעות בכלל, ממש בלשון המעטה, חשופה למעלה למטה, משהו ממש ממש שהוא היה לו מאוד מאוד קשה עם זה. טוב, ממש באי נוחות הגיש לה את הניירות, ואז בזמן שהיא מטפלת בהם, ממש הוא דיבר מתוך ליבו. הוא אמר לה, אני חייב להגיד לך משהו, אני לא אומר לך איזה חס ושלום לפגוע בך. אבל תדעי לך, את אחותי, אנחנו עם ישראל, אנחנו כולנו אחים. ממש כואב לי לראות אותך ככה. ולמה אני צריך לבוא לפה? אני צריך לבוא ולהיקשר במראה כזה. אני רוצה לשמור על הקדושה שלי. למה את מכריחה אותי? אין לי ברירה, אני את מכריחה אותי לבוא, להסתכל עלייך. זה לא טוב לי. למה? מה זה יפה, את בת של מלך, נסיכה, הולכת ככה, תראו איך הילדות הקטנות מציירות נסיכה. עם סמלה ארוכה, עם שרוולים ארוכים, נסיכה, בת של מלך, אנחנו הבנות של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. אמר לה, את בת של מלך, זה יפה איך שאת יושבת. זה ממש, אני עוד פעם לא אומר לך לצייר אותך, אבל זה מצייר אותי, הצורה שאת לבושה בה. טוב, הוא אמר, את זה לקח את הניירות, אמר לה, תמחי לילי, אני פשוט אמרתי את הדברים שכואבים לי בעלך. טוב, אותה גברת, אותה בחורה, היא ככה קצת היה לה זמן, כמה דקות להתבונן, מה שהוא אמר. היא אומרת, הסתכלתי על עצמי, היא אומרת, פעם ראשונה הרגשתי בושה. באמת הסתכלתי, אמרת לי, ואפוי, אני כמעט ולא לבושה. מה קוראתי? היא אומרת, טוב, מאותו יום, אמנם לא התחלתי ללבוש חצאיות וגולפים, כן? אבל מה? אבל השתדלתי קצת יותר. למשל את המכנסיים הקצרות, הייתי לובשת ברמודה. חולצות בטן, אז כבר לא לבשתי, ירדתי מהגופיות, המילה גופייה, ממה היא לקוחה? מאיזה מילה? גוף! היא אומרת, הפסקתי עם זה, הלכתי קצת
קצת יותר. מי שראותי כלפי חוץ כמעט ולא הבחין שעשיתי שינוי. אבל אני ידעתי, כשהייתי פותחת הארון, התמונה של הבחור הזה הייתה לי כל הזמן בעיניים, ובאמת אמרתי, הדברים שלו אמיתיים. והייתי מוצאה מהארון תמיד את הבגדים שהם נראים לי קצת יותר טובים, קצת פחות פרוצים. ואז היא מספרת, יום אחד היה אירוע, כל המשפחה הלכה והחברים, אני הגעתי לאירוע הזה, ישבתי, הנה אחרי הסעודה מנה עיקרית, תקליטן אומר, נעבור עכשיו ללהיט השנה, שיר, משהו, משהו, היא אומרת שיר, כולם מסתערים לרחבת הריקודים, וואו, איזה שיר מקפיץ. והיא אומרת, גם אני, קמתי מהכיסא שלי, היא אומרת, היה לי ג'קט, פשטתי את הג'קט ככה בתנועה יפה כזאת, פשטתי אותו, הנחתי אותו על הכיסא, וגם אני לכיוון רחבת הריקודים. היא אומרת, מתחת הג'קט היה לי בגד גוף, לא צנוע בכלל. היא אומרת, ואז כשאני ככה הורדתי את הג'קט והתקדמתי לכיוון רחבת הריקודים, פתאום ככה בדמיון שלי עוד פעם ראיתי את הבחור הזה, והסתכלתי על עצמי, ראיתי שאני ממש לא צנוע, הרגשתי עם זה, הרגשתי לא נוח, איך אני נראית, איך את נראית, איזה קול שאמר לי, איך את נראית, זה לא יפה, זה לא מתאים. היא אומרת, הסתובבתי, עשיתי אחורה פני קדימה צד, התקדמתי לכיוון הכיסא, לקחתי את הג'קט, שמתי אותו עליי, הסתובבתי חזרה לחזור לרחבת הריקודים, ו... לא הייתה רחבת ריקודים. אתם זוכרים את אסון ורסאי? אתם זוכרים שכל הרחבה קרסה ונפלה? זה אותה אחת הייתה באותו מקרה. היא ניצלה. היא ניצלה. בזכות מה? בזכות ג'קט. בזכות קצת יותר צניעות. תראו איך הקדוש ברוך הוא שאמר עליה. תעשי קצת השתדלות. אף אחד בכלל לא הרגיש בזה. אבל היא ניצלה, מי יודע, אם לא ממוות, מפציעה קשה, מנכות, מי יודע ממה היא ניצלה, הבחורה הזאת, מאותו אסון. שומעת אחותי היקרה? כמה צניעות שומרת, זה טיפה, מה עוד מי שעושה עוד יותר? אחת תדע, מעכשיו, אני די, לא מתאים לחיות, לחיות עם בחור בבית, את רוצה לחיות איתו, תתחתני איתו, בחור טוב, יש לו מידות טובות, תהיה רצינית, שיקחו אותך אנשים ברצינות, שלא עושים ממך צחוק. אם שמעת את הדיסק הזה עד עכשיו, כנראה שבאמת יש לך זכות. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. מי יודע איזו ברכה הוא רוצה לתת לך. תהי חזקה אחותי היקרה. תקבלי את ההחלטות הנכונות, ותראי שהרווח יהיה לגמרי שלך. יהיה לך מזה רוב ברכה וטובה. הקדוש ברוך הוא יברך אותך. השם ישמור אותך אחותי היקרה. שיהיה לך כל טוב נשמה להתראות.
שם כל הלב.